אולי פשוט נדבר איתם, נזרוק איזו מילה, נסכים על איזה משהו וניקח את זה משם. פשוט אולי נסתדר איתם, נחזיר עוד איזה משהו, נסתפק בקצת פחות, נפסיק לראות ולהשפיל ולפחד ולהפלות. מה זה נורא כל כך? האם זאת גאווה של מנצחים? או תאוות נקם? או שאולי זה מקומות קדושים? ומה בכלל קדוש במקומות? אפשר לבוא ולבקר אם יש שלום לקנות גלויה. אם הם כל כך קדושים, אז מה אכפת להם? המדינה היא ועד בית שיצא מדעתו, שיספקו חשמל ומים ויפסיקו לנופף. עם הסמרטוט הזה, הרי בסך הכל לאום זה המצאה. זה מאפשר לעשירים לדפוק טוב טוב את כל השאר, וכל השאר עומדים בבסטה, חושבים שהאויב הוא שם בחוץ, כששם בחוץ זה איש עם בסטה. אולי פשוט כבר נוותר להם, נשאיר להם הכל מחווה יפה. הרי בעצם ציונות זה לעזוב מקום רקוב, לבנות הכל מההתחלה. יכול להיות כל כך יפה לבנות הכל מההתחלה. או שפשוט להתמיד איתם, לחשוב על הסכסוך כמו על מין הובי משותף וקטלני. אבל זאת לא הממשלה, כבר כל העם צמא לדם הרי שנים, מאכילים אותו בחרה. ואימם צמא לדם, אז אין סיבה להיות נגדם. אתה הולך לישון מוקדם, כשאתה כאן אתה הופך לילד.